ומורים יקרים, מה שלומכם בימים אלו? תקופה מאתגרת בהחלט, אך אני סומכת עליכם שאתם עושים כמיטב יכולתכם. אם אתם רוצים שינוי, אתם בעלי מוטיבציה, חשוב לכם חופש הביטוי ולהיות משפיעים, אז מועצת תלמידים היא המקום בשבילכם. אז במיוחד עבורכם, תלמידי בית הספר אלון ישראל היקרים, הכנו עבורכם קומץ של אנשים מיוחדים ומשפיעים שיספרו לכם מהי מועצת תלמידים ואיך היא יכולה לגרום לכם. תלמידים יקרים, במהלך החודש הקרוב מתקיים בבית הספר תהליך בחירות דמוקרטי למועצת תלמידים. מועצת התלמידים היא הגוף המנהיגותי הנבחר המייצג את כלל תלמידי בית הספר. כל התלמידים משתתפים בתהליך, כאשר תלמידי כיתות ד' ו' כנבחרים וכבוחרים. הפעילות החברתית במהלך החודש הקרוב תכין אתכם לתהליך בחירות ותקנה לכם כלים לתפקוד בחברה דמוקרטית בהווה ובעתיד. בהצלחה לכל המתמודדים שכבר עמלים על כתיבת מצע בחירות בדרך הצגתו. מועצת התלמידים בשבילי היא המקום שבו אפשר לשנות ולהשפיע על בית הספר, על השכבה שלי, על הכיתה שלי וגם על עצמי. אני חושב שזה המקום שבו כל אחד יכול להתפתח ולהפוך להיות בן אדם טוב יותר. בהצלחה. מועצת התלמידים היא קבוצה של תלמידים נבחרים שתורמים לבית הספר ולתלמידים שבתוכו. במועצת התלמידים הילדים לומדים איך לעבוד בעבודת צוות, לחשוב על רעיונות, להיות יצירתיים והכי חשוב, להיות מנהיגים. מועצת תלמידים זה קבוצה של ילדים שחושבת איך אפשר לתרום ולעשות פעילויות שונות בבית ספר. ואיך זה תורם? קודם כל זה מאוד כיף. אתה יכול לבטא את עצמך איך שאתה רוצה. מקווה שעזרנו לכם להחליט להגיש מועמדות או במי לבחור.